וואלה, כל כך הרבה עבודה ולא כל כך הרבה זמן. יאללה, ניכנס עוד פעם לעסקפור. אימא'לה, מה זה? בשמונה, יא מלך. שמונה, למה לא? אצלי. תחפפי לסטלה. ממו, שלא תשכח אותי בשמונה, למה לשכוח? מעניין מה אוכלת ג'ירפה כזו גדולה. 8 על השעון, שמע. יחס, יא מגלה אחת. היי מומילה, בשמונה, אני בא להביא לך בקריות. אין בעיה, גבר. וואלה, תבוא בשמונה. יאללה ביי. תמיד אומרים ג'ירפות אוכלות חסה וגם גזרים קטנים וגדולים. תאמינו לי, את כל זה סידרתי בעסקפור. וואלה, נשבע לכם, רק עסקפור. עסקפור.